סבלנים, יש פה המון אנשים שהגיעו. הכל בסדר, אני פה ב9:30 בבוקר, קיימנו דיון על זה, המשך לדיון של... אוקיי, אבל תראה, העובדה שהגיעו כל כך הרבה אנשים, זה אומר דרשני. אולי תתחילי לדבר? כן. אני מיכל קינן, בדודה של סגי דקל חן שכבר 178 ימים לא חוזר הביתה בגלל עסקה מופקרת. רק השימוש במילה מופקרת עושה לי חלחלה בכל הגוף. היחידים שמופקרים פה זה הם. אני לא הבנתי, חשבתם שתנסו לעשות עסקה עם השטן ותקבלו עסקה שווה והוגנת? כנראה שלא הבנתם עד הסוף מול מי אתם עומדים. אבל אם אתם רוצים לדעת, אז חצי מהמשפחה שלי פגשה את השטנים האלה באופן אישי מאוד מקרוב והם ישמחו לספר לכם. אמרתי חצי מהמשפחה שלי, התכוונתי חצי מהעם שלי. העם שלי, זה שאתם קוראים לו עם הנצח, העם הנבחר, רק שמעולם לא חשבתי שעם הנצח נוטש את האחים שלו. אבל עד כה נראה שדווקא הצד של השטן מאוד נחוש להחזיר את האחים שלהם בכל מחיר. אבל מי אלה המחבלים שהם מבקשים? היא יכולה להמשיך? כן, היא יכולה להמשיך. הוא דווקא אמר לי... לא, אני מעוניינת שתקשיבו לה. אנחנו מקשיבים לכם. לא, הוא דווקא אמר לשתוק. אז תנו למיכל לדבר ושתקשיבו לה כמו שאנחנו מקשיבים לכם. עד כה נראה שדווקא הצד של השטן מאוד נחוש להחזיר את האחים שלהם בכל מחיר. אבל מי אלה המחבלים האלה שהם מבקשים? זה חיות פרא, זה לא בני אדם. אבל בתמורתם אנחנו נקבל את האחים שלנו בחזרה. בני אדם אחד אחד, עולם ומלואו כולם. אני דווקא חושבת שחיות פרא תמורת בני אדם זה עסקה מאוד שווה. וכן, אני יודעת שסינואר שוחרר בעסקת שליט ואתם מפחדים לשחרר את סינואר הבא. אז שאני אבין, מישהו פה חושב שגלעד לא היה צריך לחזור הביתה? אל תענו לי בכלל, ברור שכן, ולצערי זה גם לקח יותר מדי זמן. אז אני חוזרת ואומרת, תתאפסו, מה אתם חושבים לעצמכם? אין עסקאות טובות עם השטן. השטן לא בא לקראת, הוא רוצה רק הרס וחורבן. איזה מין מוטיבציה זה נותן לעם שלנו? איזה מין מוטיבציה זה נותן לחיילים שלנו? איך מישהו יכול לצאת לקרב בידיעה שאם הוא נלקח בשבי, העם שלו לא יעשה הכל כדי להחזיר אותו? אנחנו כל כך אוהבים את המדינה הזאת, אנחנו לגמרי מאמינים שאין לנו ארץ אחרת. אבל תעזרו לנו לא לשכוח את זה. תיתנו לנו משהו להיאחז בו, תראו לנו שקצת אכפת לכם מאיתנו. הממשלה הזאת תומכת בעונש מוות למחבלים, לא? אז בבקשה, שחררו אותם מהנופש בבית הכלא הישראלי, תשלחו אותם לעזה, שיספיקו להגיד שלום למשפחות שלהם, לפני שהצבא יעשה את העבודה שלו איתם. חלס, אין עסקה טובה מזאת, בוא נגיד תודה ונתפלל שהם לא מחזירים לנו את כולם בגופות, ונחזיר אותם לא השבוע. לא מחר, עכשיו. אוקיי, השם שלי שמעון אור, אני אחיו התאום של ירון אור, אבינתן הבן שלו נחטף לעזה בשביעי באוקטובר, אנחנו לא יודעים עליו כלום, אני יודע, אני רואה שלמעשה הדיבור שלנו, משפחות החטופים, מקלקל את ה... את הסדר יום של הוועדה, אנחנו מקלקלים את הסדר יום של... של הוועדה הוא סביב אירועי שביעי לאוקטובר, ואז השמיני לאוקטובר. כן, אז נכון, אני יודע שהוועדות עוסקות בנושאים שקשורים גם לחטופים, אבל אני אגיד את האמת, אין לנו סדר יום, למשפחות של החטופים אין סדר יום, להורים ולילדים אין סדר יום. ואנחנו לא נכנסים לקרביים של כל ועדה, ולכן אני חושב שכל האנשים שהגיעו לפה הם חייבים לדבר כדי שישמעו אותם. אני חייב להגיד עוד דבר, אני אגיד אולי דברים אחרים ממה שקודמתי אמרה, אבל לכולנו יש אותה מטרה, להתעסק רק עם החטופים. ולכן אני חושב שאנחנו באים לפה כדי לומר לכם, וגם שתעבירו את זה הלאה, אנא התעסקו רק בחטופים, אל תתעסקו בדברים אחרים, בזכויות של המשפחות ובחטופים עצמם, אל תתעסקו לא בחוק הגיוס ואל תתעסקו באם להעביר את הממשלה הזאת או ממשלה אחרת, כי אותנו זה לא מעניין, לא מעניין איזה ממשלה תהיה או לא תהיה, לא מעניין אותנו אם החרדים יתגייסו או לא יתגייסו, זה לא מעניין אותנו, זה דברים ששנים סוחבים אותם, אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה, אנחנו רוצים להתמקד רק ואך בחטופים, רק ואך בחטופים. והלוואי שהייתי יכול, אני לא מאמין בעסקה, לא מכיוון שאי אפשר לעשות עסקה, כי אנחנו לא מסכימים,
אני לא מאמין שהחמאס בכלל רוצה לשחרר את החטופים. הוא לא מעוניין לשחרר אותם. הוא מעוניין לחזור למשילות בעזה. הוא מעוניין שישקמו את עזה. הוא מתנה את זה בצורה מלאה. ואנחנו נשקם לו את עזה, ואנחנו נצא מעזה, ואנשי בארי לא יוכלו לחזור חזרה לבית, ולא נחל עוז, ולא אף אחד שנמצא בעוטף עזה, ואז אנחנו לא נקבל אותם, כי לא יהיה להם סיבה להחזיר אותם. והם יגידו שהם מתו, והם לא יודעים איפה הם, והם נקברו באיזשהו מקום, וצהל בא והפציץ אותם. אלה דברים הם יגידו, ואנחנו לא נקבל אותם. אני מאמין רק לדבר אחד, אני מאמין רק במה שאנחנו יכולים לעשות. אני לא מאמין במה שהמרצחים האלה הולכים לעשות. הבן שלי נוצח, היה יחד עם אדיר, אדיר ביחד באותה פלוגה. אתם יודעים איפה מצאו את הגרוש שלו? במקרר של איזושהי מסעדה שם בעזה. ולמה מצאו אותו בעזה במקרר? כי אבא שלו התאמץ להרים את הארון ולהסתכל, והוא ראה, אוי, אין לי ראש, אין לי ראש. ואז הוא התאמץ והוא התעקש שיחזירו את הראש. ואני הבנתי שכמה ראשים היו שם בתוך המקרר הזה, ולא רק המקרר שלו. אז אין לנו מה להתעסק איתם. כל ראש שווה $10,000. ואם אנחנו לא נבין את זה, אנחנו לא נמצא את זה בחיים. ואני אומר, ואני מבקש שתעבירו את זה לממשלה, ומה האמצעים שאתם יכולים. מה שהבטחתם, תקיימו. אם אנחנו אומרים שכניסה לרפיח תסגור את המעגל עליהם, אז תיכנסו ותעשו את זה. ואת תשתאו, כי ההשתאות הזאת מערימה קשיים אחרים ולחצים אחרים. ואנחנו יודעים שהדבר היחידי שיביא אותם, זה משילות שלנו על המקום. המשילות שלנו על המקום תביא את העזתים להבנה שאין להם מה להחזיק את החטופים. כי אם אנחנו ביום שאחרי נמצאים בעזה, אז אין מה להחזיק אותם. זו הדרך היחידה. אני לא מאמין למילה שלהם ולא שום הסכם שלהם. אז אני רוצה גם להתרכז רק בחטופים ולא בדברים אחרים. ודבר שני, לקיים את מה שהממשלה הבטיחה. ואני יודע שאין לכם כוח מלא, או כוח לעשות את השינויים, אבל להגיד ולדבר, כן אני מבקש שתעשו. שלום, אני אימא של חנן יבלונקה, שנחטף מהמסיבה בנובה, ואנחנו כבר מעל חצי שנה שבן שלי לא בבית. אין לי מושג איפה הילד הזה, אין לנו שום ידיעה עליו. אנחנו רק יודעים כאילו שהוא שבוי, זה מה שהצבא החליט. ואנחנו מהשביל לאוקטובר, כל המשפחות פה אין להם פשוט חיים. אנחנו כל היום עסוקים עם הדבר הזה. הבת שלי הגדולה, שיש לה עסק, לא בעסק. היא רק במשלחות, בהסברה של ישראל, וזה מה שאנחנו עושים כל הזמן. אנחנו פועלים, מה שאנחנו יכולים לעשות בדבר הזה, אנחנו נעשה. אבל אנחנו צריכים, ברור, את הממשלה איתנו. וכמו שהאדון הזה אמר, משפחות החטופים לא מתעסקים בפוליטיקה. הפוליטיקה לא מעניינת אותנו כרגע. אנחנו רוצים את הבטחת הממשלה להחזיר חזרה את השבויים. כמו שאתם יודעים, מצוות פדיון שבויים זה מצווה הכי חשובה שיש. ועם ישראל במדינת ישראל לא יוכלו לחיות עם המצב הזה ש134 חטופים שם ולא חוזרים הביתה. אין דבר כזה. אף אימא של חייל לא תשלח חייל למלחמה בידיעה שהבן שלה עלול להיות שבוי ולא לחזור. הם צריכים לחשוב על זה. המדינה צריכה להמשיך הלאה, המדינה צריכה להיות חזקה. המטרה הראשונה של המלחמה הזאת זה להחזיר את החטופים הביתה. הם היו פשוט אזרחים, נחטפו ולא היה להם שום הגנה. והממשלה פה אחראית על הדבר הזה. אנחנו לא מדברים פה, אין מה לעשות, הכנסת, הממשלה, חברי הכנסת, כולכם צריכים לעבוד על הדבר הזה שהם ישובו הביתה. תודה לכם.
שלום, שמי מיכל אבי, אני גיסתו של עומרי מירן, שנחטף מנחל עוז לעיניה של אחותי, לישי ובנותיהם רוני בת השנתיים ואלמה בת החצי שנה. קיבלנו אותן במתנה. את עומרי לצערי הוא נמק ביחד עם 133 חטופים וחטופות נוספים במנהרות חמאס. אני רוצה לשתף אתכם שאתמול אלמה חגיגה שנה. בשבעה באפריל תתחיל ספירה חדשה. הספירה שבה אלמה ורוני חצי שנה בלי אבא. רוני שואלת אם זה בכלל עדיין אבא שלה, אם הוא הלך למשפחה אחרת אולי. תראו מה ילדה בת שנתיים וחצי מנסה להגן על עצמה. היא כל לילה אומרת לו לילה טוב, יוצאת החוצה ואומרת לו לילה טוב, בתקווה שהוא שומע, יודעת שהוא בעזה והיא זוכרת הכל. רוני נחטפה מזרועותיו של עומרי. רוני יודעת הכל, היא הייתה עם החמאס, היא הייתה עם הרוע. הילדה בת השנתיים וחצי האלה התעוררה כשרובה מכוון אל הרקה שלה. והיא זוכרת הכל. ואני רוצה להתייחס לעניין של הפגרה. בבקשה, תחשבו על זה שנית. היום הוא ה-178 שבו אהובות ואהובים שלנו נמקים בעזה. היום הוא ה-178 להפקרה הגדולה בתולדות מדינת ישראל. ואתם, חברות וחברי כנסת ישראל, מבקשים לצאת לפגרה כאילו דבר לא קרה. כאילו האימה עדיין לא שורה במחוזותינו, כאילו הכל הפך שגרה. מנורמל. במהלך החודשים האחרונים גיליתי במסדרונות הכנסת אנשים שהלב שלהם במקום. לצד כאלה שתהיתי איך קרה הדבר שהם אלה נבחרי הציבור. נבחרים זו מילה עם ערך, ערך עליון, נבחר, עם אחריות, עם משמעות, עם תוכן, עם מסירות. אני שואלת איפה המסירות של כל אחד מחברות וחברי הכנסת. בזמן שהלוחמים והלוחמות מחרפים את נפשם, בזמן שמשפחות המילואימניקים נאנקות תחת האלונקה, בזמן שמשפחות החטופים והחטופות, אנחנו נחלשות בגופן, בנפשם, באיסורים שמוגבלות השפה לא מאפשרת לדבר אותם, אי אפשר להבין את חוסר סדר היום שדיברת עליו. אנחנו מבינות את זה, אנחנו המשפחות, את הכאוס, את הכאוס העמוק שבו אנחנו שרויות. שנייה, אי אפשר, השפה מוגבלת, זה אתם צריכים להיות איתנו, לחיות איתנו כדי רק להבין את זה. וכל זה בזמן שחלק מאיתנו, בשר מבשרנו, מגופנו, נפשנו, נמצא עמוק בשאול, וחווה אסורים שגם כאן מוגבלות השפה חורכת את הנפש, כי פשוט לא ניתן לבטא את הרוע, האימה והיסורים. אתם בחרתם לצאת לפגרה. אשת טיפול אמרה לי שבמצבי קיצון תכונות של אנשים הופכות קיצוניות יותר. נדיבי הלב, ליבם מתרחב, וקצרי הלב, ליבם נמוג. היציאה הזאת לפגרה היא אכן החלטה שמבטאת ביתר סט את אופייה של הכנסת, שלכם. היא המעשה, ולמעשה הזה יש משמעות שלא עולה עם המצב הפיזי והנפשי, עם המוסר כמו שאני מבינה אותו. נבחרי ונבחרות הציבור, עודי אם תשאלו את עצמכם איפה הלב שלכם, האם הוא בצד המתרחב? או בצד המתפוגג העשוי לחרוך את עצם קיומנו. תודה רבה, עוד מישהו? לא מישהו במשפחת חסר יחס? אני יכולה להגיד משהו? בהחלט. אני לא שומע אותך. אני אחות של ורד יבלונקה, ואני מלווה אותה מהרגע הראשון, מהשביל אוקטובר, ששמענו שהבן שלה, אחי
אחיין שלי האהוב, שהוא אבא לשתי ילדים, הלך כולה למסיבה. כל החברים שלו נהרגו, והוא היה נהדר בגדר 90 יום עד שהודיעו שהוא חטוף. ואני באמת לא מבינה מה קורה למדינה שלנו. אנחנו כבר מדברים ימים, לילות, מפגינים בסובלנות, הולכים, חוזרים, עוד הפגנה, עוד פעם שיחות, אנחנו באים לפה, חוזרים מפה, שום דבר לא קורה. שום דבר לא קורה. אנחנו מתעסקים מסביב בכל מיני רעשים שלא קשורים בכלל למציאות. זה כאילו אנחנו למטה, ופה זה במגדל השן. איך יכול להיות שאף אחד לא בא לחטופים שחזרו מהממשלה להגיד להם מה שלומכם, מה קורה? אנחנו מרגישים שאנחנו נטל על המדינה שלא שמרה על הילדים שלנו, על המבוגרים שלנו, על הזקנים שלנו, על החקלאים שמספקים סחורה, פתאום הם קיבוצניקים, פתאום זה שמאל, זה ימין, ספרדים, אשכנזים. מה קורה לנו? מה זה כל השטויות האלה? עכשיו חוק הגיוס, לפני איזה רפורמה, וכל הדבר הכי חשוב שאנחנו מדינה שמוקפת באויבים זה לשמור עלינו, לשמור על האזרחים שהילדים שלנו מחרפים את הנפש שלהם בשביל להגן עלינו. כל זה נעלם, ואנחנו דנים בפגרה ובשגרה. אולי אתה יכול להסביר לי, אדוני יושב ראש, מה קורה לנו? אולי אתה תתן לי איזו תשובה, כי אנחנו באים לוועדות, אבל אף אחד לא נותן לי תשובה. אתה ועדה דנה, אמרתי, 90%, נכון, אני מתנצל ש10% בזמן דנים גם על בירוקרטיה, אבל 90%, אני מתנצל על זה, יכול להיות שזה ויכול להיות שאני אסגור את הדיון באמת ולא נדיון על זה, ש10% דנה על בירוקרטיה של אזרחים, אבל 90% מהזמן דנה על אירועי 8 באוקטובר. אני מציע לך, את הבאת שזה, תיכנסי לסדר היום של הוועדה מ-8 לאוקטובר, 90% מהזמן, אני באה לוועדה, אני מקשיבה, כי אני דן רק... אני שומעת את מה שאנחנו אומרים. נכון, כי הגעת בשעה... הוועדה התחילה ב-9:30. עד 11:30 דן על המשפחות. כי אנחנו הולכים גם לדעות אחרות. לא, אבל מ-9:30 עד 11:30 דן על המשפחות. אוקיי. בסדר? ואת הדיון הזה, שהוא דיון מעקב על פברואר שנה שעברה, דחינו בגלל בדיוק הסדר יום של המשפחות הניצולים, של המשפחות החטופים, של המפונים, של זה, כי זה מה שהוועדה עשתה. סתם, יש אבל בשורה התחתונה, מה קורה בשורה התחתונה? מי שאמר למשפחות, ואמרתי את זה בניצול ציני פוליטי, שפגרה אומר שחברי הכנסת יוצאים לחופש, פשוט לא נכון. הוועדות ממשיכות, אנחנו נמצאים כאן, עדיין נמצאים כאן, יש סדר יום פוליטי שהוא לא קשור לו, לא למשפחות החטופים ולא לחטיפות, הוא לא רלוונטי. בסדר? לא זה הנושא. אתה יכול להסכים איתי... אף אחד לא יצא לחופשה. הבנתי, אתה יכול להסכים איתי שבשורה התחתונה, במבחן המציאות, שום דבר לא קרה איתנו? כי יש עוד שותף אחד זוטר בסיפור הזה, שזה תלוי בו, שקוראים לו סינואר, ולצערי הרב אין לי השפעה עליו ממש אקטיבית. שותף קטן כזה, הוא לא כל כך רלוונטי בעניין. אין לי ספק שאין אדם אחד פה בכנסת או אדם אחד בממשלה שלא רוצה לעשות הכל. בסדר, כל אחד יכול להיות שיש לו השקפת עולם איך זה צריך לעשות, וזה טבעי. אבל אין אחד, אני לא מכיר אחד בבניין הזה, או מהממשלה, ודרך אגב לא משנה קואליציה או אופוזיציה לאיזה מפלגה שייך, שלא רוצה לעשות הכל בשביל שחתו. ומישהו חושב שיש איזה מישהי עם אינטרס שהם יישארו שם. שלא כולם רוצים להחזיר את כולם הביתה. כולם, אין לי ספק. עברו מעל 100 ימים מאז שחזרו האחרונים. בגלל שיש עוד שותף קטן, קוראים לו סין. לא, בגלל שהממשלה לא מוכנה לוותר על דברים עקרוניים. ויש אינטרס למישהו בממשלה שאנשים יישארו בשבי? לא, בממשלה יש הרבה אינטרסים שביניהם... שמה, שיישארו בשבי? לא, שביניהם גם החטופים. תראו את זה. אבל החטופים לא עומדים בראש... אתם מעלים על דעתכם אדם נורמלי ישראלי שרוצה שהחטופים... לא, השאלה איזה מחיר הממשלה מוכנה לשלם בשביל שיחזירו אותם תמורת משהו אחר. לא, לא הסכימו, הסכימו גם לעלות מחירים, מחבלים, מספרים, רצו, הכל, לא.
מה שאני יודע. אז אם זה ככה, אז למה לא נכנסים? אז אם זה ככה, ולא שום דבר לא קורה, למה לא נכנסים לרפיח? כבר חודשיים דברים שתיכנסו לרפיח. אני לא חושב שיש אחד במדינת ישראל שיש לו אינטרס, תסבירו לי את הרציונל הפוליטי. מכובדי. שאדם פוליטי שהוא רוצה שאנשים לא ישמעו. אני לא חושבת שיש איזשהו יהודי באשר הוא שלא רוצה ש... השאלה היא, אם הגיעו למסקנה שאין לנו שותף, למה לא נכנסים לרפיח? למה מחכים? שהצבא יוציא אותם. אני, יכול להיות שאת צודקת. שהצבא יוציא אותם. לא נמצא בקבינט. הרי מה יקרה כשהם יחזרו? אם הם יחזרו וכשהם יחזרו, מה יקרה? אני מסכים איתך. מה יקרה? עכשיו, אם זה היה ילד של אחד מהשרים פה, או של ראש הממשלה, לא קשור. אז לא היו נכנסים לרפיח? לא, אותו דבר. לא, לא אותו דבר. לא אותו דבר. כשילד של ראש ממשלה מסתובב כל היום בחול עם שני שומרים שעולה 2.5 מיליון, אז אדוני, אני לא בטוחה שזה האינטרסים שלכם המשותפים. תודה. אנחנו לא מרגישים ככה. תודה. לא מרגישים ככה בכלל. וחבל. תודה. תודה רבה על הזמן. תודה.